תקשיב, נסעתי לבקר חבר טוב שלי בלונדון, מסכן עשה תאונת דרכים. אני בא אליו לבית חולים, באים חברים שלו עומדים מסביב למיטה, כולם בורחים, נקרא עליהם, look at you, an accident, oh, it's terrible, oh, look at you, oh, נקרא עליהם. פה בארץ הייתי לבקר חבר עשה תאונת דרכים, אני בא אליו לבית חולים, באים חברים שלו עומדים מסביב למיטה, תבעת את הביטוח, נקרא את אימא שלהם, 100,000 שקל. אומר להם, אני משתחרר מחר, לא, חכה אותי, רוצה כסף. גם הייתי בבית חולים בלונדון, נשבע לכם, השם של הבית חולים עושה לך חשק להיות חולה. Welcome to the London Institution of Healthcare. בא לך להיות חולה. בכפר סבא יש בית חולים, איך קוראים לו? מאיר, שם של נהגונית. ואני הושפסתי שם עכשיו, אחי, תקשיב, היה לי אפנדצית, 6 בבוקר מעירים אותך. מה זה, מוציאים ספר תורה לבית כנסת?